לא יכול להיות שפה תהיה מצד אחד הקרבה ומצד שני משתמטים כמו גפני, שלא עובד, לא משרת, תלך בדיוק. כמו שהלל הזקן היה חוטב עצים, גפני, גם אתה יכול להיות חוטב עצים. אין בזה שם פסול. אין בזה שום כנסת, פסול. חברי הכנסת, חברי הכנסת, כמו סליחה. כמו יהושע בן נון היה לוחם, הוא סיים לדבר. גם גפני, תודה. אתה יכול להצטרף לסיירת צנחנים. תודה רבה, לא אדוני. לא יקרה שום דבר. תודה רבה. תודה.